הסיפור הזה לקוח ממש מהתקופה הזאת של השנה. המשפחה שלי עלתה ממרוקו בערך פעמיים, המשפחה של אבא שלי. כן, היה זה עניין, מכיוון שבעדות שלנו לא טובים בלרשום פרטים ולתעד בדיוק, אז הכל בנוי על סיפורים בעל פה. אבל מבחינה אחת אני 5 דורות בארץ, מבחינה אחרת אני 3 דורות בארץ. יהודים עלו ממרוקו, ואז הטורקים ראו שהם לא יכולים לגבות מהם מס, כי אין להם אזרחות עותומנית, אז זרקו אותם בחזרה למרוקו, ואז אחרי שהבריטים ניצחו את הטורקים, הם חזרו לפה. בקיצור, אני לא יודע מילה במרוקאית. באמת, השתכנזנו, אני כבר 3 דורות פה. מאיזה בחינה אני מרוקאי? כשגרבוז מקשקש, אז אני מתעצבן. אוקיי? השם ג'קי הוא שם שהחבר'ה הדביקו לי, הוא לגמרי לגמרי לא מהבית, בבית קראו לי קובי. אני בן למשפחה משתכנזת מפוארת, קראתי את ההפטרה שלי בנוסח אשכנזי. כמוני כרבים אחרים בדור, אבל אני יודע לאכול חריף. אני חמום מוח כשצריך. אבל זהו, פחות או יותר. אחד הדברים שאני עושה לפרנסתי, אני מנחה אירועים. והנה, לפני 6 שנים, צלצל הטלפון, על הקו היו חבר'ה מאשדוד, מעיריית אשדוד, אמרו לי, אהלן ג'קי, איך שקוראים לי ג'קי, אני יודע שהעניין הוא עדתי. ואז מיד אני אומר, מה קורה אחויה? לא משנה, אני לא מכיר את הבן אדם בכלל, אבל הוא קרא לי ג'קי, מיד אני נכנס לכוננות אחויה. הוא אומר לי, רצינו להזמין אותך להנחות את כנס המימונה של עיריית אשדוד. אמרתי לו, אתה אולי מתבלבל במילה, אתה מדבר על חגיגות המימונה. אמר, לא, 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 אתה לא תפיל אותי בנקודה הזאת. עיריית אשדוד היא היחידה שבה יש לא רק חגיגות המימונה, שזה אומר פארקים, מנגלים, שמחה ספונטנית, משפחות וצוותי טלוויזיה שבאים לחפש את הרוקדת הכי סטריאוטיפית, כדי שאפשר יהיה לצלם אותה ולהראות שהעדה לא זזה. כן, רצו עם שטר דבוק לפה למצח. לא, בעיריית אשדוד יש בנוסף לזה גם את כנס המימונה, שהוא אירוע אקדמי עיוני, שבו מכנסים אנשים עם תואר שני ומעלה בתוך אודיטוריום גדול, והם מדברים על סוגיות שבענייני היום, שזה ממש פרודיה על ונליר. מי שלא, כדאי לבוא. פעם זה היה ויכוחים על מה משמעות השם, מימונה, אחרי זה סוגיות חברתיות, סוגיות דתיות שקשורות לעדה. בוא, תנחה, תראו, זה הפרנסה שלי. ככה שאני רוצה שתקבל את העבודה. ופתאום אני שם לב שככל שהשיחה יותר מתארכת, אני יותר ויותר מדבר במבטא מרוקאי. ומאוד לא נעים לי עם זה, אני מתבייש עד שורשי שערותיי, אבל זה חזק ממני. בטח, אני אומר לו, פתאום. אני מדבר במבטא. אני אומר לו, לא, אצלנו במימונה לא היינו עושים ככה, אבל... ואני לגמרי לגמרי בעניין, עד כדי כך שכשהשיחה הסתיימה וקבענו להיפגש כדי להכין את הליינאפ והכל, אני ממש ממש, באמת, אני ממש התביישתי בעצמי, אבל הפגישה נקבעה להתקיים בביתי כמה ימים לפני הפסח, כדי שנהיה מוכנים. ככל שמועד הפגישה התקרב, אמרתי, איך הבית שלי נראה אשכנזי לגמרי, אני חייב להזיז כמה דברים. גם תכננתי איך אני הולך לארח אותו. יש לי קנקן של תה אותנטי, לגמרי, אתם יודעים, כסוף כזה, ששופכים, אתה עולה על סולם ומשם אתה שופך את התה, זה צריך לרדת מטרים, וזה הולך עם כוסות כאלה, עם דוגמה, והכנתי את הדברים האלה, מיד הרחקתי מהמדפים בסלון את כל הספרים שלא אמורים להיות שם בפגישה, כאילו יונה וולך, אז מה? לקחתי את זה משם, נעלתי את הפנטופלס של סבא שלי, התעטפתי באיזה חלוק, עבדתי על ממש התנהגתי כאחרון הזיקיות, ממש. הוא מתיישב,
ופתאום אני אומר לך, תחת חמור, מה אתה תגיש יחד עם התה? הלכת, הכנת תה, תטפס על צולם, תשפור לתוך כוסות אותנטיות, ומה תשים ליד? ופלים? לא הכנת עוגיות. ופתאום נצנץ במוחי שאני זוכר שסבתא שלי אהבה להגיש ליד התה ריבה. ריבה שהיא מכינה בעצמה. שזה יותר אותנטי מזה, זה ללכת מכות. באמת, מעבר לזה, זה באמת ללכת מכות. ונזכר, אני את הריבות שלי אני מכין בעצמי, ובאותו אביב הלכתי, כתבתי פיטנגו מהשיחים של אמא שלי, זיכרונה לברכה, שיש לה גדר חיה של פיטנגו. מה יותר אותנטי מריבה של פיטנגו? אני מכין ריבות, לכן חברים מעבירים עליי את הצנצנות שלהם, אבל אני מסתדר גם בצנצנות שלי בבית. כל צנצנת בסופו של דבר תתמלא בריבה, ותוך כדי שאני מוזג לו את התה, אמרת לו, רגע, חכה, אני הולך להפתיע אותך, אני יוציא לך את הריבה שרמוד, אתה מכין ריבות, אמרת, מה אוכלים עם התה? קצת ריבה. הוא בינתיים מדבר איתי על הערב, על התכנים, מהמרצים שהוזמנו, ואני חוזר מהמקרר עם הצנצנת, שם אותו, בבקשה, תתכבד, ותוך כדי זה אני קולט שאת הריבת פיטנגו המפוארת שהכנתי ממה שכתבתי מהשיחים של אמא שלי, צנצנתי את זה בצנצנת שכתוב עליה באותיות קידוש לבנה, הגפילטה פיש המקורי של קירשנבאום. עכשיו, הוא מדבר איתי, כן, אני אוהב לאכול גפילטה פיש. כן מקורי, לא מקורי, אבל... בעוד שהוא מדבר איתי, כל המילים עוברות לי מעל הראש, אני רק מסובב כל הזמן את הצנצנת ומחפש איפה יש איזה שטח שעליו לא כתוב הגפילטה פיש המקורי. לא, המנוולים כתבו את זה סביב סביב כדי לזרות מלח על הפצעים שלי, כדי להציג אותי ככלי ריק, עירום ועריה. אין לי מושג מה הוא אמר לי, אין לי מושג איך, מה המבנה של הערב. כל זה עובר לי מעל הראש, אני והצנצנת. הפגישה הסתיימה, הוא אומר לי, אני מאוד שמח שהגענו להבנות, לדעתי תעשה את זה בקלי קלות, אין בעיה, להתראות, שלום. אני מגיע לשם במימונה, אני מאוד מוטרד בסיפור הזה. והחלטתי כדי לפוגג את כל העניין, פשוט לפתוח את הכנס, בכך שאני אספר אותו. עמדתי, הוא ישב פה בשורה הראשונה מצד ימין. וכמובן לא שם לב, כשהוא היה אצלי, למה כתוב על הצנצנת. זה כל היה בראש שלי. הוא לא ראה שום דבר, הוא צחק נורא. סיפרתי, השתחררתי מזה, אבל עד עצם היום הזה, כשאני הולך לבית של אמא שלי, מהשיחים של הגדר חיה, אני מריח ריח ברור של גפילטה פיש. אני רוצה להודות לכם, אתם הייתם קהל באמת באמת נהדר, זה ערב קצת אחר, אנחנו צריכים קהלים כמוכם. כבר הלכתי אחרייך בעקבות טיפות המים להרים גבוהים ששיש ופיסלתי את פנייך שם כבר שאלתי כל נוסע אם עלייך הוא יודע את האופק שלי יודע שהשמש יורדת גם בגללך אני לא נרדם מדבר לעצמי וכאן אומר לך דוד אוהב אותך אל תגידי שלא ידעת לנצח דוד אוהב
לעשות לך בנך. ודרכתי את הקשת לכבודך הרבה לפני שהסתבר לי שהנשק חם. ועברתי דיונה דיונה כל מדבר וכל לגונה sade kultura mia che esce mi shuetet ga vida lejani lo irta meda berets mi veka o merla davido e ota atagidi shelo yada לנצח דוד אוהב אותך ורוצה לעשות לך בית או בן או מה שאומר לכם. תודה רבה. ענת נבו, שאול בסר, דודי לוי, ג'קי לוי. תודה רבה.